אף על פי שנמי וגם מור נפגעו מן הטרור, מחליטים להמשיך ולעשות למען השלום. בהצגה נאמרים רק 5 משפטים שעליהם החליטו הנערים יחד. החופש כבר לא קיים. זה כל כך שגרתי שכמעט כלום לא מפתיע אותי. אין מקום בטוח. איתם אין סיכוי לדבר. אני כל כך רוצה להאמין שיש תקווה, שיש סיכוי. אני כל כך רוצה להאמין שיש תקווה, שיש סיכוי. יש רק דרך אחת להמשיך לחיות, שאתה תרצה להיות איתי ושאני ארצה להיות איתך. להעביר את המסר שלכם לכל העולם.